שלום, אני ליאור קדיש, אני שומעים אותי? אני רכזת הפרויקט שבמסגרתו היום נערך יום העיון הזה. פידה ואני ננחה את הפאנל שבו יגיבו הדוברות והדובר למודל שהצגנו. הפאנל יעסוק במידה שבה ניתן להטמיע את המודל בארגוני החברה האזרחית בישראל ובתרומתו האפשרית לקידום שינוי חברתי. אז תודה שאתן נמצאות ונמצא כאן איתנו. נציג את הדוברים, מרים דרמוני שרביט, היא בעלת תואר שני במדעי המדינה מהאוניברסיטה העברית ובוגרת בית הספר למנהיגות חינוכית על שם מנדל. מרים בעלת ניסיון מקיף בפיתוח מקצועי ובהכשרת מורים לאזרחות ובפיתוח תוכניות לימוד בנושא דמוקרטיה וזכויות אדם. ב-2005 עד 2007 הקימה וניהלה את התוכנית לאזרחות פעילה בסדרות וקריית שמונה מטעם הקרן החדשה לישראל ו-IVN. כיום מריה מנהלת את המחלקה לחינוך אזרחי ודמוקרטיה במרכז לטכנולוגיה חינוכית ואחראית על יישום דוח קרמניצר במשרד החינוך. זה כבר לא עדכני? אז אני מקווה שההמשך יהיה. בעבודתה במרכז לטכנולוגיה חינוכית, מרים מנהלת צוות מקצועי ורב תרבותי, העוסק בפיתוח סביבות למידה וספרי לימוד. היא תוסיף אם יש עדכונים חשובים שאנחנו לא יודעים עליהם. ווליד מולה, מנחה קבוצות דו-לאומיות ומדריך צוותים העוסקים בתחום יחסי ערבים-יהודים. ווליד הוא בוגר בית הספר למנהיגות חינוכית על שם מנדל וממקימי עמותת דורוב לביטוח מנהיגות חברתית. כיום הוא מנהל תחום חינוך וחברה במועצה המקומית ירקה, מרצה במכללת אורנים במגמת תואר שני לעבודה עם אוכלוסיות מוחלשות ומדריך יועצים חינוכיים במשרד החינוך. שוקרן ליאור. תודה רבה ליאור, חשוב לנו במושב הזה לדון במודל שלנו ולבדוק אפשרות לפתח אותו ולבדוק את מידת היישום שלו בחברה האזרחית. יש לנו, משתפת איתנו חדיג'י מנסור, יש לה תואר ראשון בהיסטוריה ופסיכולוגיה ותואר שני בייעוץ משפחתי, מנחת קבוצות, פיתוח כתיבת תוכניות, ייעוץ חברתי, פיתוח תוכניות נשים ומגדר, הייתה שותפה, רכזת שותפה בתחום של נשים למען שינוי בבית ברל, עבדה כרכזת חינוך באגודה לזכויות האזרח ובעמותות אחרות בתוכניות הקשורות לנשים וחברה. היא פרסמה מאמרים, עורכת שותפה ויש מספר ספרים או רשימה ארוכה של ספרים שהיא ערכה. מדריך למחנך ותלמיד בבתי ספר יסודיים שיצא לאור על דרך אמנסטי והאגודה למען זכויות האזרח, ומדריך לתלמידים יש לנו את יעל ברדה, סטודנטית שמסיימת בימים אלה את הדוקטורט שלה בסוציולוגיה באוניברסיטת סונסטון, עורכת דין מתמחה בחוק מנהלי, סיימה תואר שני בתל אביב ופינסטון, פעילה חברתית, הייתה שותפה ביסוד מהפך תגיר ושותפה במאבקים חברתיים שונים על מנת להבטיח שוויון בדיור ונגד הפרטה ובתרבות. בתקופה האחרונה היא
היא הנהיגה את מאבק העגלות ומאבק למען תקציב שוויוני לאוכלוסיות מזרחיות ונאבקה נגד מערך האישורים בגדה המערבית הוצאת קיבוץ המיוחד 2012 الموحد بالعربي عمليا احنا رح نبدا لمعسه نحن نتخيل بشئلات وكما تמיד نحن سؤالين واتم مشيفين ايش شاتم רוצים نحن سؤالين ايش نحن רוצים واتم مشيفين ايش شاتم רוצים אז نتخيل مريم من نسيون شلح بعوده بمركز التكنولوجيا الخنوخيت ومول معرفه الخنوخ وارغوني خبره اזרחית מה לדעתך אפשרויות ההטמעה של המודל במסגרות אחרות? ואילו שינויים או התאמות אפשר או צריך לעשות במודל כדי להגדיל את היכולת להטמיע אותו במסגרות האלה באופן יותר אפקטיבי? אז תודה על השאלה ושלום לכולם, ואני באמת שמחה להיות כאן כי יש פה הרבה חברות וחברים קרובים וטובים לאורך שנים. אחד הדברים שעשיתי בחיי, ואני גאה מאוד בדבר הזה ולכן אני אציין אותו, זה שבתקופה שכן עבדתי במשרד החינוך, כי עשיתי את זה גם, והייתי אחראית על המטה לחינוך אזרחי במשרד החינוך, אני ריכזתי ועדה ציבורית שעסקה ביישום בקביעה ובהגדרה של מדיניות של משרד החינוך בנוגע לחינוך לחיים משותפים. זו הייתה תקופה אחרת, זו הייתה תקופה של יולי תמיר, וישבנו אנשים, כאילו אני הייתי הרכזת של הוועדה הזו, מי שהיו היורים של הוועדה היו מוחמד איסאווי וגבי סלומון. לא יודעת אם אתם בכלל שמעתם שהייתה ועדה כזו, אבל אני במשך שנה ליוויתי את התהליך הזה, נפגשנו עם המון מנהלים ומורים ותלמידים. בסופו של דבר השר גדעון סער החליט לגנוז את המסקנות שלנו, אבל כמה מפתיע, אבל החוויה הזו הייתה מבחינתי חוויה מאוד מעצבת, ובהמשך הדרך במתח עסקתי, התחלתי לעסוק בעצם כבר 5 שנים, אני עוסקת בחינוך לחיים משותפים. ולשאלתך, האם המודל ניתן ליישום, אני רק אומר שעוד משהו על העבודה שאנחנו עושים במתח. מתח זה ארגון מאוד גדול ומאוד מאוד ממוסד. הרבה אנשים חושבים שמתח זה כמו משרד החינוך, זה לא בדיוק ככה, אנחנו מלכר עצמאי, אבל הצוות שלי, הצוות שמונה 10 נשות ואנשי צוות, הוא צוות שעובד על פי העקרונות של המודל, זאת אומרת, של המודל שלכם. זאת אומרת שאחד לאחד, הדברים שאתם הצגתם פה, הם מנחים את העשייה שלנו. ולמשל הנקודה השלישית בפרקטיקה, שאיתמר ציין ששינוי תודעתי ביחס לאחר, לקבוצה השנייה, אתה אמרת שזה מאוד קשה להגיע לזה, אני יכולה להגיד שאצלנו אנחנו ממקדים שם את המאמץ שלנו, גם כי זה קשה וגם כי זה נראה לנו שזה הכי חשוב. שבסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לטפח חברה משותפת, להביא את המשתתפים בתוכניות שלנו לשינוי תודעתי ביחס לאמונות שלהם ולתפיסות שלהם כלפי הזולת, זה הדבר הכי חשוב. גם אם זה הכי קשה, אני מסכימה עם איתמר מאוד. אז האם זה ישים ואיך זה ישים? זה ישים. זה אפשרי, זה טוב, זה רצוי, לא רק בגלל שאנחנו גם עובדים ככה, לא. יש עוד לא מעט ארגונים של החברה האזרחית שעובדים על פי העקרונות האלה, ואני מאוד מאוד מעריכה את ההמשגה הזאת שלכם, כי אני חושבת שההמשגה שעשיתם פה היא באמת תרגום תיאורטי של פרקטיקות שלכם. והמון אנשים מדברים על זה, שצריך לתרגם ולהמשיג
פרקטיקות, ומעט אנשים מצליחים לעשות את זה, ומתוך היכרות איתכם, אני באמת מברכת על ההמשגה הזאת, כל הכבוד. עשיתם פה עבודה מאוד מאוד חשובה, ומאחורי כל מילה כתובה, יש באמת את כל הדוגמאות שגם השכלתם להציג. אבל אני כן רוצה לאתגר קצת, כי אם אני רק אגיד כמה נהדר ונפלא, אז תחשבו שאולי איזה ראות צדקה ומהפך השקיעו באיזה יחסי ציבור מושתלים, ואני מנסה להתחרות עם, איך קוראים לו? ליחצן המעולל? רני רעב, כן, אני איזה. אז אני רוצה כן לאתגר משהו לגבי הפרקטיקות. אחד, הנושא של לפעול בתוך הממסד או מחוץ על הממסד. זו סוגיה אחת שאני רוצה להעלות. אני חושבת ששני הארגונים שלכם הם ארגונים מעולים, אבל הפעולה שלכם היא בהחלט חוץ ממסדית במובן הלוחמני של הדבר הזה, במובן החתכני של הדבר הזה, במובן המובהק ומופגן של העניין הזה. וזה טוב ש... כאילו, אין לי משהו רע להגיד על זה. אני חושבת שכל אחד בוחר את המקום שלו במפה של החברה האזרחית ושל השינוי החברתי בישראל. אני רק חושבת שההשפעה של זה היא מוגבלת. ושאני רואה שאפשר לפעמים עם הממסד, בתוך שיתוף פעולה עם הממסד, להגיע לתוצאות שהן יותר רחבות היקף. אני לא אומרת שאתם צריכים להשתנות ולהפוך להיות נורא נורא ממוסדים ולשבת בבניין יפה ברמת אביב כמו מתח. זה לא פשוט להגיע לבניין הזה, צריך הרבה מיסוד כדי להגיע לעניין הזה, וצריך במקרה של מתח את יד הנדיב. אבל אני אומרת שיש הרבה מה לעשות כדי שבתוך הפעולה החתכנית והאקטיביסטית הזאת להתחבר לעשייה ממסדית. ולמשל, אני חושבת שעבודה בתוך מערכת החינוך הפורמלית, ולא רק במערכת החינוך הבלתי פורמלית, זה גשר מאוד אפשרי לארגונים כמוכם. ופה אני גם מציעה שנרים את הכפפה הזאת אולי ביחד בעתיד, כי אנחנו באמת עובדים עם מספרים מאוד גדולים של מנהלות ומנהלים ויהודים וערבים, ואפשר לעשות דברים. ההערה השנייה שלי לגבי האם זה ניתן ליישם, ופה זה הערה יותר, שאולי תעורך פה בקהל הזה יותר הרמת גבה, אני מקדימה ואומרת. אנה אמרה, היא אמרה את זה, מצטטת את הנה אמרה, ההגמוניה לא צריכה במה. ואני שומעת את זה ואני מבינה את זה ואני מקשיבה לזה טוב. ואני רוצה לאתגר את זה גם. כי אני רוצה לחשוב איך גורמים לזה שתהיה לנו באמת חברה משותפת. יש נורא מעט עיסוק בזה בחברה הישראלית, כל אחד באמת מתחפר בתוך המקום שלו, אבל איך כן יוצרים את השיח הזה ואיך מקדמים את המטרות המשותפות, שזה חלק מהעקרונות של המודל שלכם, וגם זה ככה אנחנו גם עובדים. השימוש למשל במילה קולוניאליזם בנוגע לציונות הוא משהו שיגרום לרוב הציבור היהודי בישראל לסתום את האוזניים שלו לחלוטין. ואולי תגידו שזאת האמת שלכם, ומבחינת שני הארגונים באמת הציונות היא קולוניאליזם, ולכן אי אפשר פה לטאטא מתחת לשטיח. אני מבינה קולוניאליזם בהגדרה הקלאסית שלו, יחסי תלות ממוסדים בין מיעוט שולט לבין רוב נשלט. ואם זאת ההגדרה האקדמית של קולוניאליזם, אז ההגדרה הזו קצת מאתגרת את השימוש שנעשה היום והרבה בשמאל הרדיקלי במה זה קולוניאליזם. אבל מעבר לדיון המשכיל הזה, המושכל הזה, אני חושבת ש...
אם זה סותם את האוזניים וסותם את הלב, זה לא יעיל לנו. אנחנו ככה לא נקדם חברה משותפת. ואולי, ואני מבינה מאיפה זה בא, אני מבינה שהמון אנשים משתמשים במילה ציונות כדי להצדיק פעולות שחותכות לאי שוויון ולעוולות נוראיות לציבור הפלסטיני בישראל, ובוודאי לציבור הפלסטיני ברשות. זאת אומרת שאני לא מייפה פה איזה מציאות, אבל אני רק חושבת, ואני נתלית באילנות גבוהים באנשים כמו פרופסור חיים גנץ, אולי אתם מכירים אותו, שמדבר על ציונות שוויונית, ועל זה שהפרויקט הציוני יכול היה להתפתח אחרת. הוא כרגע במקום מאוד מפלה, ומלא בהצדקה עצמית, ומלא בהדרה של מפעל ההתנחלויות, ועוד מלא מלא דברים שהם נורא נורא בעייתיים. אבל עדיין אני חושבת שלשים על השולחן את המילה קולוניאליזם ביחס לרצון של העם היהודי לממש את הזכות שלו להגדרה עצמית, זה משהו שהוא סוגר וסותם את האוזניים ואת הלב, ואני חושבת שזה לא יעיל מאוד. זהו. אז עניתי בהרחבה ובעריכות, אני מצטערת. אני רוצה, נשארו עוד איזה כמה דקות, ואני רוצה ככה, דיברת על באמת עשייה ממסדית, לא שומעים? דיברת על העשייה הממסדית שאת מאמינה בה וחושבת שהיא חשובה, והייתי רוצה לשאול אותך איך את חושבת שאפשר, האם את חושבת שאפשר להשתמש במודל בעשייה הממסדית, ואילו שינויים אפשר לעשות כדי להטמיע אותו, ואולי באמת בדרך הזאת שהיא שונה ממה שאנחנו עושים, להרחיב את ההשפעה שלו. אני אשמח מאוד להזמנו לערבה. כנת בחב אסמע כיף מומכן תנקל الأفكار وتطبق نفس طرق العمل بدون من كيف ممكن يعني عشان يعني خوفا على الناس انها تسكر دينيها وقلبها ومشاعرها كيف ممكن مع كل هذا ينقال الحقيقه كيف هي ونقدر ناثر תודה פידה על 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 השאלה שלך, כי את מחדדת משהו. כמו שאתם שומעים, אני לא נולדתי כאן, אני נולדתי במקום אחר והגעתי לכאן לפני 30 שנה מצרפת, ואחד האנשים שהם תמיד לעזר גדול בשבילי בהרבה צמדים של התלבטות מקצועית ואישית, זה הסופר והפילוסוף אלבר קאמי, שהרבה בעבודה שלנו, של בחינוך לחיים משותפים, גם בעבודה החד-לאומית שאנחנו גם עושים אותה, ויש לנו אשת צוות מדהימה בשם אינסף שואנה, שהיא אחראית על העבודה עם המורים והמנהלים בחברה הערבית אצלנו, עסקת עם הרבה דברים שהצגתם במודל של איך לאתגר פנימה, לא רק החוצה, אלא גם איך לאתגר פנימה, איך לדון בנושאים הקשים והשנויים במחלוקת. אז למה אני מביאה את אלבר קאמי לשיחה הזאת ולשאלה שלך, פידה? זה בגלל שקאמי, בגלל הביוגרפיה שלו, למרות שזה ציפו את זה ממנו, במאבק בתוך המלחמה, מלחמת האזרחים באלג'יר בשנות ה-50, הוא לא נקט בצד ברור. והוא היה מה שהוא כל הזמן ניסה להגיד, שזה יותר מוחכב משחור לבן. ושם זה היה יותר מוחכב. אגב, הכיבוש אצלנו הוא הרבה יותר מובהק וחד חכי מבחינתי בכל אופן. אבל הוא דיבר על זה שחשוב, הוא סיכם את זה בהיגד אחד,
אולי אני חושבת שרובכם למדתם את המחזה אנטיגונה בתיכון או בבית ספר, הוא אומר אנטיגונה צודקת, אבל קריאון המלך שרוצה למנוע ממנה לקבור את האחים שלה, הוא אינו טועה. וזה מה שאני מציעה, פידה. אני מציעה בעצם להחזיק בעת ובעונה אחת תפיסות ורגשות וערכים סותרים, ולא להיבהל מהסתירות האלה. זאת אומרת, האמת של מי שחווה את הציונות כגירוש וכקולוניאליזם, היא האמת שלו, והיא בהרבה מצבים מאוד מאוד מוחשית. החרדה של היהודים שהיא פועל יוצא מהאנטישמיות וגם מהשואה, אתמול היום השואה, וזה עולה בכל קבוצות הדיאלוג האלה כל הזמן, כאילו זה תמיד הנרטיב הזה מול הנרטיב הזה, הדברים האלה עולים. השאלה היא איך אנחנו יכולים לחיות עם הסתירות. אלבר קאמי בהרבה דברים שהוא כתב התייחס לסתירות האלה וניסה כל הזמן לומר, אם אנחנו רודפי צדק אנחנו מפספסים המון אנשים מוחלשים בצדדים, ולפעמים התחושה שלא תחשבו שלהישאר ציונית במציאות הנוכחית ולעסוק בחברה משותפת שוויונית זה קל. אני מרגישה שאני כל הזמן חיה בתוך סתירות איומות וגדולות, ושהרבה פעמים בתוך התהליכים האלה פשוט בא לי לבכות ולהפסיק לעשות, כי זה כל כך קשה, ויש כל כך הרבה עוולות, ויש כל כך הרבה אי שוויון. אבל עדיין להתעלם מזה של הגרעין הצודק והחשוב והלגיטימי בהקמה של מדינה לעם היהודי, זה לעשות את החיים של כולנו קלים מצד אחד, של כולנו פה בתוך המסגרת הזאת של שיח אקטיביסטי, חתכני, שמאלני, אבל זה לא יחדור לציבור היהודי הרחב. וזה לכן לא יביא לסגסוג של הרעיונות שהמודל המקסים והחשוב שלכם מדבר עליהם. ואני יודעת שיש פה הרבה סתירות, ואני לא מנסה להגיד שזה פשוט, ממש לא. אני רק רוצה לומר שבעבודה שלנו, למשל אנחנו משתמשים הרבה במושג של אמפתיה. לא הזדהות, אלא אמפתיה. איך אפשר לשמוע ולהבין ולהיות שם ולחזור למי שאני. והתהליכים האלה הם בדיוק ברובד השלישי של הפרקטיקה שלכם, וזה בדיוק המקום שאיתמר ציין כמקום מאוד קשה. הוא המקום ששם צריך לעבוד חזק על לשנות לפעמים את המילים כדי שהאוזניים תישארנה פתוחות. כי מהרגע שנסתמות האוזניים, אז מה שאנחנו מנסים כולנו פה לעשות, לא בר ביצוע בכלל. אני רוצה לפנות לווליד, בתחומים השונים שבהם אתה עוסק בשנים האחרונות, רכשת ניסיון ונוגע לאוכלוסיות מוחלשות. כיצד ניתן לדעתך להרחיב את ההשפעה של המודל וההטמעה שלו בקרב אוכלוסיות אלו? בנוסף, מכיוון אחר, מהיכרותך עם המרחב האקדמי, כיצד ניתן לדעתך להטמיע את המודל במרחב הזה? צהריים טובים, מרחב על הג'מיע. אני רוצה קודם להעיר הערה על הנחת היסוד, מה זה שותפות. ואני חושב ששותפות, לפני שהיא הופכת להיות פעולה משותפת, היא משהו אחר. היא קודם כל הכרה
הכרעה של יחיד, של קבוצות, של עמים, של אנשים, והיא גם שאלה פילוסופית קיומית, כי ממנה משתמע בעצם שאני לא לבד בעולם. אם אני שותף, או יש לי שותפות עם אחרים, השאלה איזה שותפות, זאת אומרת יש אחרים במרחב שלי, בקיום שלי. והשאלה היא איזה מין שותפות אני מקיים עם אחרים. זו השאלה שנשאלת כאן בעצם. ולכן היא הכרעה של יחיד. ומחייבת הכרעה בכמה רמות, אחת מוסרית, האם אני שווה יותר, למשל במשפחה, מגיע לי יותר מלאחים, לאחיות שלי, אם אני גבר, מגיע לי יותר מאשר לאישה, לאחותי, לאשתי, אם בחברה שלי, אם אני גבר, מגיע לי, או יהודי, מגיע לי יותר מאשר לאחרים, לא יהודים. אז זו שאלה שהיא בעצם, יש בה הכרעה מוסרית, הכרעה קיומית. איך אני מתקיים בעולם הזה, על בסיס איזה ערכים ואיזה מערכות יחסים אני מפתח עם האחרים. עכשיו, אם אני מפתח עם האחרים מערכות יחסים של תחרות, וכמובן תחרות זה המושג העיקרי בעולם הקפיטליסטי שלנו, כן? תחרות השוק, העולם של השוק. ומזה בא גם כל העניין של כל אחד לפי יכולתו, שמתעלם מהרבה גורמים אחרים. לכן אני חושב שיש מקום לעבוד במודל על הכרעות האלה. איך אני מתקיים בעולם? איך אני רואה את עצמי בעולם הזה? עם אנשים אחרים, ואז מי עם האנשים אחרים, מעגל הקרוב ומעגל הרחוק, לפי איזה ערכים ישלטו בעולם שלי. ערכים של ניצול, ערכים של אי שוויון, ערכים של שליטה, של הגמוניה, של ויתור, של כניעה, של ציות, כל המושגים שתרצו, אפשר להתחיל מכאן. הערה שנייה, ומניסיון רב של כמעט 30 והיום, אפשר להגיד 35 שנים, מאז שנות ה-80, בנושא של יחסי יהודים ערבים, כנושא של עבודה, כן? נושא החיים התחיל לפני, אני חושב שמאז שאני קיים, הנושא הזה הוא חלק מהקיום. אבל הנושא של להפוך את זה לעבודה מקצועית, למאבק, לשינוי המציאות, צריך להיזהר הרבה פעמים מהנושא של תיאוריית המגע, מלעסוק ב... אם נכיר את אחת השני, אנחנו נשנה עמדות, דעות, זה לא יקרה. דבר שני, שינוי בעמדות, הרבה פעמים שהוא מתמקד באחר, הוא לא תמיד מביא לי תוצאות. הוא בעצם צריך להתמקד בעצמי, בי. וכי הרבה פעמים הגענו במפגשים המקצועיים, נקרא להם, המאורגנים, מובנים, שעבדנו בהם, ויש פה עוד שותפים רבים בחדר הזה לעבודה הזאת, הביאה להרבה ידע שהצטבר, ואני חושב שכדאי שתעשו שימוש בידע שהצטבר, ולא תתחילו מנקודת האפס. יש מחלוקת היום בארגונים שעוסקים בגישות, האם להתמקד ביחיד, האם יחיד יכול לשנות, או לחכות עד שיהיה שינוי מערכתי, אז יש פה מחלוקות. העמדה שלי שאפשר גם להשקיע ביחיד, אבל גם להשקיע שלא להשאיר אותו בודד. ואולי מה שדיברה עליו כאן, מרים, וזה גם הרבה ניסיון, אנשים, תארו לעצמכם אישה יוצאת בתוך החברה הערבית למאבק על שוויון מגדרי עם הבעל שלה או עם האחים שלה במשפחה. מה יהיה מצבה? כמה תשרוד שם? כמה זמן תוכל להחזיק מעמד כשהיא מתמודדת מול הגמוניה, מול אידיאולוגיה, מול תפיסת עולם קיימת שהרבה אנשים תופסים אותה כלגיטימית, היא תהפוך להיות מוקצת ואוטומטית מודרת, או אם תרצו אפילו מגורשת, הייתה אומר, מאוימת. אותו דבר קרה מיהודים. הרבה יהודים שעסקו בתחום הזה והחזיקו מעמד לאורך שנים, אפילו בתוך המשפחה הכי קרובה שלהם, הפכו להיות תמיד נושא ללעג, כמו סיסמאות או קלישאות שנשמעות, מה הבני הדודים שלנו? היו פונים אליהם הבעלים, האחים, הבנים, מה קורה עם את ובני דודים שלנו, כמקום של בעצם לרדת עליה ומין לעקוץ אותה. אני חושב שכשעובדים על לא יחידים, ליצור מערכות תמיכה, מעטפות תמיכה כאלה, עם אנשים,
זה חשוב מאוד כדי שאנשים לא יתעשו, ירימו ידיים. הדבר השלישי שהוא חשוב, גם הניסיון הוכיח את עצמו ברמה ההיסטורית. שותפויות, הרבה פעמים גם ברמת משפחה, אבל גם ברמה פוליטית וברמה רעיונית, לא מחזיקים מעמד אם הם לא נבחנים בעיתות משבר, בעיתות של תנאים קשים, ששם באמת יש מודדות על האינטרסים, על כל מה שמשתמע מהשותפות הזאת, הוויתורים הנדרשים. עובדה האינטיפאדה האחרונה, אינטיפאדת 2000, מה היא עשתה לשותפויות ולכל הארגונים שדגלו בערכים ועשו פעילות שיתוף יהודי ערבי, ולקהילות שהאמינו בשותפות, ופתאום הכל קרס, כן? כי משהו התערער ולא נבדק קודם, לא נגענו בו קודם. ולכן אני חושב שככל שמעמיקים בעבודה הזאת על בעצם ההכרעות שלנו כיחידים, אני אתן לכם דוגמה קטנה. ב-2000 יוסי שריד היה במשרד החינוך, והוא רצה להוביל תהליך חינוכי שעובד על, ודיבר אז, הנושא היה ממש באפריל, מאי, ואחר כך בקיץ, לפני האינטיפאדה, היה עניין של שוויון בחברה הישראלית ופערים חברתיים, עד כמה הם מאיימים על המרקם החברתי בישראל, הנושא של השוליים, נושא של פערים כלכליים, מעמדיים, שיותר אפילו מהנושא הפוליטי-לאומי. זה טענתו הייתה אז. במנהל המחוז הזמין אותו לעבוד, אני ועוד שותפה אחת, לעבוד על תפקידו של משרד החינוך בהעמקת פערים כלכליים מעמדיים בין הקבוצות השונות בחברה הישראלית. כשהתחלנו לעבוד על הנושא הזה, ועד כמה משרד החינוך בהקצאת שעות, בנושא של תכנים, נושא של הכשרות, נושא של תפקידים, קביעה, התערבות, כל מה שאתם תרצו, והתברר שמשרד החינוך שותף מרכזי בהעמקת פערים בחברה הישראלית, בהבנייתם גם. על פי הממצאים שלו, מחוז הצפון עשה מחקר, הוא מצא שהוא כן שותף. בהקצאות שעות שלא שוויוניות למערכות החינוך, לא רק בין הערבים ליהודים, גם בתוך היהודים עצמם. ויש על זה מחקרים של מרכז הדווה שאפשר להשתמש פה, וזה גם תפקיד כאן הידע והמידע ברמה האקדמית, אבל גם לבסס את העבודה, גם הם הכי לא כביכול הגיעו לנגישות להשכלה או לא זכו להשכלה, כמה חשוב לעבוד על הבנה יותר ומידע יותר מבוסס בממצאים. אבל גם לחשוב שמידע לבד ישנה עמדות זה לא נכון, אוקיי? אז כדאי שתהיו זהירים בזה, מידע לא תמיד משנה עמדות. עמדות הן עניין של הכרעה מוסרית בראש ובראשונה. או שאני גזען, אני לא גזעני שוויוני, אני שוביניסט, אני לא שוויוני, אני בעד ניצול, אני בעד צדק חברתי. יש פה הכרעות, אין משחקים, אין מקום עמום, אין אפור, לפחות ברמה ערכית, כן? לא כן, אבל תשמעו, תלוי בנסיבות, אי אפשר. כאן זה מקום להתחמקות מהכרעה אמיתית ובחירה, והכרעה יש בה מחיר. מחיר של יחיד ושל קבוצות, כי היא דורשת מאיתנו, בעיקר בעיתות משבר, בעיתות לחץ, לעמוד על המשמר ולבדוק עד כמה אנחנו מוכנים לשלם את המחיר. ואני יכול לתת לכם טיפ קטן, לא יודע כמה מכם קראו את הספר של אנדרי ברינק, סופר דרום אפריקאי, עונת יובש לבנה, A White Dry Season. אני ממליץ לכם לקרוא אותו, אני חושב כל מי שעוסק ביחסים לא שוויוניים, או ביחסי ניצול, דיכוי, כדאי שקרא את הספר הזה. אנדרי ברינק, A White Dry Season, עונת יובש לבנה, גם תורגם לסרט אחר כך, ששיחקו בו כמה כוכבים בשנות ה-80, הוא ספר מרתק שמתאר התפכחות של אדם לבן, מורה, שייך להגמוניה הגזענית של דרום אפריקה, שגדל תוך מציאות, אימץ אותה, הפנים אותה, חי משפחה מסודרת, הכל תקין, והוא מתחיל לחשף בעצם למציאות ולהכיר אותה דרך ניסיון לעזור לגנן שחור, ובשלב מסוים הוא אומר, השפה שאני בניתי לי, המושגים שבניתי לי, שאני יודע להתנהל בעזרתם בעולם, לא מספיקים לי בעצם, אני חייב ליצור שפה חדשה, כדי להכיר את המציאות ולבנות את המציאות מחדש. ולכן הוא בונה את המציאות, אבל אותו אדם, וזה לוקחתי לעוד נקודה שכדאי שהמודל יעבוד עליה, זה הנקודה שכל מי שעובד למען שותפות אמיתית יהודית ערבית, הוא מסכן את הממסד.
מסכן את הממסד הביטחוני בישראל, מסכן תפיסות היסוד שהממסד הפוליטי והמדיני והכלכלי והחברתי והתרבותי וההגמוני מבוסס ובנוי עליהם והמשיך לבנות ההגמוניה שלו עליהם. הוא בעד הפרדה בין יהודים וערבים, שמטרתה היא יצירת המודל של האויבות, האוינות. הוא בעד התלות המוחלטת של יהודים וערבים בתחום הכלכלי, ולכן אני מליץ לכם גם לקרוא בהקשר הזה את הניתוח המרתק, ואני חושב שהוא הכי מדויק שנוצר עד היום, לפי דעתי, של הפרופסור אמריקאי יהודי, שכתב אותו בחיפה, איאן לוסטיק, ערבים במדינה יהודית, והוא ניסה לחשוף למה הערבים בישראל, הוא כתב אותו בשנת 80, 81, 79, ניסה לחקור 40 שנות, 30 שנות שקט כביכול מבחינתו, שזה לא טען את המודל של יחסים בין קבוצות בקונפליקט. בדרך כלל יחסים בין קבוצות בקונפליקט, שקבוצה אחת היא סובלת, היא מנסה להיאבק על שיפור מעמדה ושיפור הזכויות שלה בתוך המסגרת הקיימת. הוא מצא שהחברה הערבית בישראל, הפלסטינית, לא עשה שום דבר. הוא קדים את האינתיפאדה השנייה, הראשונה והשנייה, אבל הוא עשה את המחקר רק פנימה, לא בחוץ. והוא מצא שישראל פיתחה מודל רביעי שלא קיים בשום מדינה בעולם, הוא לא תואם אפילו את המודל, הוא יותר משוכלל מהמודל הדרום האפריקאי, בהקשר הזה, שבנוי על שלושה יסודות מרכזיים. אחד, זה התלות המוחלטת הכלכלית של ערבים בשוק היהודי, שזה גם מובן גם בונה תלות של יהודים ביהודים אחר כך, מה שדיברנו כאן, השכונות המזרחיות, עיירות הפיתוח, ישראל הראשונה והשנייה והשלישית, כמובן, יש פה היררכיה. העניין השני זה הפיצול, ההפרדה קודם כל בין ערבים ויהודים, ולכן אולי טיפ לבנות על גרעינים משותפים של יהודים וערבים שיעבדו בשכונות ערביות ויהודיות, ביישובים ערבים ויהודים, כמו שיש היום גרעינים של שנת שירות, שכן, גרעינים פעם עשו את הניצני שלום, אבל ככה ממקום מאוד ראשוני. אני אומר, עם המודל שלכם, לצייד עוד בעבודה ממוקדת של גרעינים יהודים ערבים בתוך הערים ובתוך הכפרים הערביים. הנושא השני שקשור כאן בעניין של ההפרדה הפיזית, ואני גם הייתי ממליץ למגורים משותפים. ככל שנרבה במגורים משותפים, ככה נקשה על הממסד. ככל שנלך לחיות בערים משותפות, במצפים, ביישובים ערביים, ככה יקשה לממסד להפריד ולנהל את המדיניות המפלה בצורה כל כך יעילה. הדבר השני שקשור כאן בסוגיה הזאת, שלוסטיק מדבר עליו, זה הפיצול של החברה הערבית לכל מיני חברות ותת חברות בפנים. העדות והמשפחות והחמולות והערים ופלחים, דיברתם כאן, ובדואים וצפון ודרום, משולש וצפון. כל הסיפור הזה גם חלק מההפרדה, שהיא גם קורית היום בחברה היהודית דרך אגב. המקבילה שלה זה החילונים דתיים, אזרחיים, וניצול כל הפיצולים האלה כדי ליצור קושי של חברות של תת הקבוצות האלה תחת יחד. ככל שמעמיקים הפיצולים, אז האיחוד הוא הרבה יותר קשה, כי אתה צריך להתגבר על הרבה יותר פיצולים מאשר אם היה רק פיצול אחד מרכזי, אוקיי? אז צריך לעבור ולגשר הרבה. הנושא השלישי שהוא מדבר עליו, לוסטיק, וזה הנושא של הקואופטציה של המנהיגות. מה זה קואופטציה של מנהיגות? זה ניסיון של בעצם לאמץ את המנהיגות הפוטנציאלית. ואני חושב שבמקרה שלנו כאן, במקרה שלכם ושלנו כולנו, כמי שרוצים שותפות יהודית ערבית אמיתית כאן, שוויונית, זה או לאמץ ולמשוך את המנהיגות של מפח, של ראו צדקה, של ערבים ויהודים, שרוצה לפעול לשוויון, הלחיק הממסד. כדי לנטרל אותה מיכולת הפעולה שלה בהקשר הזה, ובעצם ליצור חוסר לגיטימציה בעיני הקהילה, שכל אנשים, מה שמניע אותם זה אינטרסים אישיים. וככה בעצם חסלים את המנהיגות, שנעשית באופן די יעיל בחברה הערבית, אבל היא נעשתה גם עם הפנתרים השחורים, תזכרו את זה, גם עם כל המנהיגות של השכונות בחברה היהודית, גם עשו את זה עם ויקי קנפו בזמנו, ישר התחילו לתת לה את הדגל של ישראל, והליכוד אימץ אותה לחיקו, מנהיגות האחרונה של מהפכת המגורים, מהפכת חסרי הדיור, אותו סיפור, היום חבר כנסת, נמצאים בכנסת, מתוך אלה שפעלו, כל הסדר של אימוץ, אחד באופן החיובי, השני הוא איום. ולכן יש פה הכרעות, צריך לשלם מחיר,
באקדמיה, אני אוכל להגיד לכם רק מילה אחת, ובזה לסיים, יודע שלקחתי זמן. אני באורנים מוביל יחד עם קבוצה של כ-40 אנשי סגל, יהודים וערבים, איך להפוך את המכללה הזאת, שכמעט 40% ברמת תואר שני, מהסטודנטים של תואר שני הם ערבים, קרוב ל-17%, 20% מסטודנטים תואר ראשון הם ערבים, איך להפוך אותה למכללה שבעצם היא משותפת לכולם. היא לא מכללה יהודית, והיא מכללה ישראלית, תרצו, לפלסטינים וליהודים. זה לא קל, אנחנו השגנו הישג לא רע, יחסית לשאר המכללות בארץ, השנה בפעם הראשונה, כהישג של הפעולה המשותפת הזאת, המכללה התחילה לדחות שנת הלימודים שנפתחה, הייתה אמורה לפתח ב-10 לאוקטובר, ב-21 לאוקטובר בגלל חג הקורבן. בחיפה עשו את זה, אבל מכללות אחרות, אני יודע שהיה ניסיון של מרצים לגשת לדבר עם הנהלה הבחירה, גירשו אותם. אני אומר לכם, זה מניסיון ומידע בדוק, גירשו אותם, לא רוצים לשמוע על זה. אז אנחנו ממשיכים במאבק הזה באורנים, לעשות עבודה וליצור שותפות אמיתית. ההחלטה אחרת, למשל, שעכשיו לפני שבועיים הייתה ישיבה על הקמת מרכז לחקר נושא השוויון בחברה הישראלית וההכלה והשוויוניות בחברה הישראלית, שיעבוד על יותר צורה אקדמית תיאורטית ומעשית, גם בתוך האקדמיה וגם בתוך הקהילה, על התמעת המודל שאנחנו מדברים עליו כאן בעצם. אז יש מה לעשות, אולי זה קצת מה שמרים מצביעה עליו, לא לפחד לעבוד עם הממסד, לאתגר אותו, אפילו לפעמים לעשות פרובוקציות, כן? אבל זה חוזר להכרעה. בעבודה עם השוליים, האם אנחנו גם מכריעים שאנחנו שוליים? יש סכנה כאן. אך צריכים, אתם צריכים, ואני חושב שכולנו, לקבל החלטה שאנחנו במרכז, ועובדים עם כולם, ולא רק עם מי שנמצא בשוליים. בשביל להגיע, הטיפ האחרון שלי, שהוא הערה האחרונה, אני חושב שנושא אחד שנעלם קצת כאן, בין יותר המילים, וגם שלוש, ארבעת המוקדים שלכם, זה נושא של הכלכלה. המצוקה האמיתית של החברה הישראלית היום, והעוני, זה הסיפור הכלכלי, שהרבה יהודים, הרבה ערבים, משלמים מחיר יקר עליו, ושם צריך לשים את הדגש ולהבליט את זה. לעבוד עם קהלים של עובדים מפוטרים, מאוימים, בכל מיני מקומות, בעיקר בשוליים, כן? טקסטיל, פרי הגליל, אבל לעבוד עם אוכלוסיות שהנושא הכלכלי, או ערבים ויהודים שעובדים במקומות משותפים, בתחום הכלכלי, כעובדים משותפים, ולקחת את המקומות האלה כאתגר, אני אישית אשמח להיות שותף ולתרום, וגם עוד צרף אחרים שתרמו למקום הזה, אנחנו מוצאים שהדבר הכי קשה זה לעבוד עם אוכלוסיות בשוליים, כי זה לא כמובן מאליו. אנחנו נעבור. תודה לך, ווליד. אנחנו נעבור לעמיתה ערבייה מנסור. מתוך הניסיון שלך, הניסיון העשיר בחברה האזרחית הפלסטינית, או החברה האזרחית הנשית, אפשר להגיד, מה מידת האמינות של המודל הזה לדעתך בתוך החברה האזרחית, במציאות הפוליטית בה אנחנו חיים, והמציאות החברתית, מה מידת האמינות, עד כמה הוא ישים לדעתך? שלום לכולם. שלום לכולם, תודה על ההזמנה. למעשה ההזמנה הזאת והמפגש הזה מחזירים אותי 30 שנה אחורה. ווליד ואליאס וכמה אנשים שנמצאים כאן היום, זה חלק מההיסטוריה שלי בפעילות בתחום העצמה
ותחומי העבודה והעשייה היהודית ערבית בארץ. כשהייתי יושבת עם האנשים חשבתי למה מהפך זה תغيير, מהפך זה מהפכה, זה לא תغيير. למה מעדנים את המילה מהפך? מהפך זה מהפכה, זה לא תغيير. תغيير זה שינוי בעברית. אנחנו מדברים על מהפך ועל לדחוף את האנשים לשינוי ולעבוד. אז המודל הזה מדבר על עוררות אולי. אני מסכימה עם ווליד שהמבחן של השותפויות בזמן של משברים בתחילת האינתיפאדה השנייה באירועי אוקטובר, ולמעשה נחלנו כישלון, וכתוצאה מהכישלון הזה מוסדות החברה האזרחית בכלל שילמו מחיר, המחיר ששולם הצד הישראלי פלסטיני בתוך ישראל והצד הפלסטיני בשמאל הרדיקלי. החרם היה כתוצאה מהפער שהיה בשנת 2000, ההרג שהיה, הייתה קיצוניות, יותר ציונות, מרים, באותה תקופה. אחת הבעיות שאנחנו חיים זה המציאות של יותר ציונות. אני מסכימה עם הנה שזה סוג של קולוניאליזם. בואו נקרא לדברים בשמות האמיתיים שלהם. אלמנט בסיסי של השותפות, של יחסי השותפות, זה שוויונות. זה לא דבר דיכוטומי, זה לא אחד פלוס אחד שווה אחד. זה מציאות שונה. יש לנו נרטיב, לצד האחר יש נרטיב. השאלה היא, האם יש לגיטימיות לנרטיב שלי ולאידיאולוגיה שלי? האידיאולוגיה שלי אומרת שיש כאן ממסד ושלטון קולוניאלי ויש כאן אפרטהייד. ואני שוב חוזרת ואומרת שבכל התחומים בהם עבדתי, במיוחד במפגשים של העצמה של נשים יהודיות ופלסטיניות בתוך ישראל, הייתי בדרכי חזרה, הייתי מסתכלת, מתבוננת לטירה ולכפר סבא, מסתכלת על התשתיות בכפר סבא ותשתיות בטירה, ושואלת, האם מוסרית אני ערבי כמנחה עושה משהו נכון? השאלה הזאת העסיקה אותי כל הזמן. עדיין אני שואלת, כשאתה אומר לי אחד שווה אחד, זאת אומרת אין שוויון ביחס בינינו. אם אתה מדבר על שותפות, אז השותפות לא בנויה על מודל של שוויוניות חשבונית. זה שוויוניות מהותית, וזה מצריך הכרה במציאות השונה. היום אם אני מדברת על הנכבה, ישפטו אותי. כשאת חוגגת את יום העצמאות, את לא תשבתי, אבל אם אני כותבת בפייסבוק אפילו על הנכבה, יכולים לעצור אותי, להזמין אותי לחקירה, ולכן אין שוויון. אז אנחנו במציאויות שונות, אפילו אם אנחנו מדברים על מודלים של קבוצות שוליות, אז אנחנו אי אפשר לעבוד על קבוצות שוליות מבלי לדבר על מרכז ולעבוד עם המרכז. אני רוצה לעלות עוד מדרגה. בשנות ה-80 היו תוכניות, היו פרויקטים ממומנים. איך שהיום גם ממומנים, אבל הייתה אפשרות לפעילות פוליטית של תיקון בחוקים בכנסת, היו מלווים, היו ועדות, היו ועדות בנושאים של שוויון ויחסים ושל המציאות של השותפות. זה לא קיים היום. השאלה שלי, האם זה לא קיים כי אנחנו רוצים בזה, או כי זה פרט, כי זה כפיית תנאים והתניות. אני רואה שבכל הארגונים
שעסקו ביחסים יהודים וערבים, לא האריכו ימים. ראינו את גבעת חביבה, אפילו נווה שלום שחיים שם ביחד. אפילו שם אין אפשרות שהם יחיו ביחד. אתם בסדק הריעות זה 30-31 שנים, זה יצא ממפלגה מסוימת, יש לכם אידיאולוגיה משלכם, זאת אומרת שבנקי של המפלגה הקומוניסטית יכול להיות חלק מסדק הריעות. זאת אומרת, יש מצב של... אני לא רוצה לעבוד עם אמיר כי הוא מוצא חן בעיניי, כי הוא יהודי ואני ערבייה. יש לנו ראייה משותפת, יש לנו קאדרים פוליטיים וחברתיים של נשים ובני נוער. זאת אומרת, יש שלמות מסוימת, יש התחברות עם הקאדרים של המפלגה, ואני יכול לגייס את כולם שיהיו חלק ממפלגה, ואני לא צריכה לפחד מלדבר על המודל כמודל טכני, הוא מצוין כמודל יישומי, חסר בו משהו, מה שחסר זה העמימות. נכון, יש לנו את האידיאולוגיה משלנו, אידיאולוגיות משלנו, ואנחנו נאבקים נגד האפרטהייד ונגד הקולוניאליזם, נגד הכיבוש ולמען זכות השיבות, ואלו נקודות חשובות וברורות מאוד, וזה קיים. זה קיים במפלגה, אז למה זה לא קיים במודל שלנו? וכשבאים ליישום יש לי בעייתיות מסוימת, ההתחברות שלנו עם המפלגה, עם הבסיס שלנו, הבסיס זה המפלגה, תמיד מסתכלים על המפלגה כראש הפירמידה, אני מסתכלת על הקשר בינינו לבסיס, למפלגה, אני חושבת שהמפלגה זה הבסיס, לא חשוב איזה מפלגה אנחנו מדברים, זה יכול להיות מרץ, איך שאתם רוצים, אתם חופשיים, זה יכול להיות מפעם, זה מפלגת העבודה, זה הליכוד, כל מפלגה יכולה להיות המצפן הפוליטי שלנו, אם אנחנו מאבדים את המצפן או מעלימים את המצפן הפוליטי הזה, ואנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים לעבוד עבודה של מפלגה, איך שאמרה אחת מהבחורות, אנחנו חייבים, מוכרחים, לחיות בדיקויים. לא, מי אמר? אנחנו לא חייבים. אנחנו רוצים לחיות ביחד כי זה קשור לאנושיות שלנו. וכשמדברים על אנושיות, אנחנו מדברים על זכויות אדם, על יחס עם האחר. יש מערכת של מוסרים וערכים שאנחנו מאמינים בהם. ואיך שאני אוהב לעצמי, אני אוהב לאחר גם. זה הדבר החשוב. זאת אומרת, אנחנו מוכרחים לחיות ביחד, אני שומעת את זה הרבה במפגשים בין יהודים לערבים, אפילו בין מורים יהודים וערבים, אנחנו חייבים לחיות ביחד. נגזר עלינו לחיות ביחד. נגזר עלינו לחיות ביחד, ולכן אנחנו צריכים לסדר את העניינים ביחד. לא, אני יכולה לחיות בטירה ווליד בירקה, אני... והנה ביפו ואמיר, כל אחד במקום שלו, ושלום על כולם. ואני מגדלת שני כבשים, ואני מגדלת ירקות וחיה מזה, אבל אנחנו לא חיים בשלב הזה, אנחנו חיים בשלב ובעידן של טכנולוגיה מתקדמת, וזה לא מספיק לנו. בעידן הגלובליזציה, שהכלכלה העולמית שוללת בתוך הבית שלי, לא רק הכלכלה הישראלית, הכלכלה העולמית שולטת במערכת הערכים שלי, באקדמיה בה אני נמצאת, במחקרים שאני נחשפת אליהם, המחקרים שחובה עליי להשתמש בהם במחקרים שלי, כל זה נתון לשליטת העולם הקולוניאלי. יותר גדול מישראל, עולם קולוניאלי, קפיטליסטי, תקרי לזה איך שאת רוצה, כל זה נגזרות ומערכות של גלובלי, לאזורי, לארצי, גם ליישוב, לאזורים בתוך המדינה, לאוכלוסיות, לקהילות בתוך החברה.
וזה בסוף מגיע אליי. בשעון, בתעלם... מי שלומד... עמל אג'תימאי או עמל ג'מאירי. עובד סוציאלי או קהילתי. בעלמו... מלמדים אותם אחת התיאוריות איך אתה יכול להיות עובד סוציאלי או קהילתי. אחת התוכניות... יש שלושה מודלים שיהודי הביא מארצות הברית. אמרו, קודם כל זה מיפוי, תכנון, שיתוף הקהילה, ולאחר מכן היישום. אבל שכחו, לאחר מכן הוסיפו עוד נקודה, זה גיוס, זה דברים שאנחנו לומדים, זה נמצא כאן, זה נמצא בצורות שונות. אבל כשאתה בא ליישם, אתה אומר, טוב, אנחנו מדברים על שותפות, אז איפה המקום של השפה? אם אני אקח את בני הנוער, איפה השפה? באיזה שפה? האם תהיה לי אפשרות של מתרגמים כל הזמן? אנחנו יישמנו את זה, אבל זה בלתי אפשרי. אז מחייבים את הערבי לדבר עברית. ומחייבים את היהודי לא להתרגל לשמוע ערבית. بنفرض عليه انه ما يتعلم العربي عمليا ولو للمود عربيه ولخين ما عشان يروצה لاجيد زي احنا مدبرين على مفلقه بوليتيت وعلى مواقف بوليتي بתוך الشطفوت الزوت ام لبن نوعر ولنشيم ولاخلصيات مخلشات اذ علينا لليخت لمسراد الخنوخ لمسراد عبوده لمسراد الكلكله لمسراد الشيكون لكل مسراد الممشله ولفدوق سما كان افشار لتخبر ولسنوات سما بمسراد الخنوخ لمشال نكح دغمه بسيطه لما بمسراد الخنوخ مش لغه اساسيه عربيتي لو صفه بسيسيت כמו عبريت انا متخيله للمود عبريت بكتا ا بكتا ب اما نحن مدبرين على الشطفوت وعلى الشفيون لما لو معلمين التشيله الزوت الشطفوت صريحه لعلوت التشيله الزوت لما التلميذ اليهودي نشلل منه للمود عربيت بصفوف متاخر لما هو متخيل بخطيبات البنايم للمود عربيت وافيله هو متخيل بخطيبات البنايم הוא יהיה מסומן לגייס אותו לעבוד בשבק, ואם הוא שמאלן, הוא יגיד, אני אתכוון להשיג ציונים נמוכים על מנת לא לגייס אותי לשבק. אני מעלה פה נקודות פשוטות. אם יש שותפות, אז היא צריכה להיות כוללת. ואני לא רואה שיש כאן שותפות כוללת. אני רוצה לעלות עוד נקודה. דאג'י כמלה נוקטה. עוד נקודה. אני רוצה לשתף אתכם בחוויה מסוימת. אחיינית שלי בכיתה י' לומדת אזרחות, יש לה עבודת בית על זכויות, מריאם. העבודה שלה, הם מביאים מקרים מסוימים, והיא צריכה לבדוק במקרה הזה איפה יש פגיעה ובאיזה זכות, והיא צריכה לנמק. לנמק את התשובה שלה, למה יש כאן פגיעה בזכות הזאת. אם אתם זוכרים, מביאים את ספרד והפיגועים שהיו בספרד, ואיך המשטרה בספרד בדקה איפה יש פרצופים שדומים לערבים, ואמרה שאלה הם טרוריסטים. אמרתי לה, בוא נראה, נקרא את הזכויות האלה אחת אחת, ונראה איפה את ככה מהססת. היא אמרה שאני מהססת בין שני דברים. המשפט הצודק, איפה שיש פגיעה על בסיס של גזע, אבל המורה חייבה אותי לבחור בזכות אחת. אז מה אני אעשה? אמרתי לה, תעשי ראש קטן ותלכי לזכות הזאת, איפה שיש פגיעה בערבים על בסיס של גזע, ועזבי את הנושא של הזכות לכבוד.
שאלתי אותה, תמיד נותנים לכם את המקרים כאלה ומהמציאות שלנו, אמרה לא. אני תיארתי לעצמי, בתוכנית הלימודים של האזרחות, בואו נבדוק. טוב, האם נותנים ליהודים, נותנים כסף, מקרים, האם ייתכן שמשרד החינוך או האחראים על הנושא של האזרחות, האם ייתכן שהם ייתנו כסף לפיגוע בתל אביב למשל, והמרדף שהיה אחרי כל מי שנחשד כערבי, האם יש קייס כזה בשיעור של אזרחות? בואו לא ניקח את כל משרדי הממשלה, ניקח נישה אחת של משרד החינוך ותוכניות הלימודים שלהם, ונעבוד וככה נגייס את בני הנוער לעבוד על הנושא הזה. איפה מיקי? מיקי, אתה חלק מארגונים תומכים, בסדר? כן. אני רוצה לשאול את התומכים ושואלת, התוכניות האלה יכולות להיות לשנה, לשנתיים, לשלוש שנים. וזה יכול להיות על capacity building בלבד ולא יותר מזה. אז כאילו אנחנו נותנים לכם בהתחלה ואחר מכן תסתדרו. אבל מתי שיש המשך, כי זה בני נוער, מגיעים לשלב מסוים ש... גם הם יהיו בעתיד חברי כנסת, ושהם יהיו, שיהיו חברי כנסת, יהיו בעד שינוי מהותי בתוכניות הלימודים, ואתם כדונרס, במקום שנעבוד כלתת מטריה 13-25 בנושא של מגדר ונשים מוחלשות, בוא נמשיך בתוכנית אחת לפחות. זה עשוי לשנות משהו במצב שלנו, ואנחנו צריכים, אתם יודעים שמוסדות חברה אזרחית זה גם קולט אקדמאים ערבים ואקדמאים השמאל היהודי, כי אין להם מקום או מקומות עבודה, לא במוסדות הציבור הישראלים ולא במקומות מקומות אחרים, ולכן אתם תורמים למצב הכלכלי ובמסוד המערך שזה יכול להשפיע בעתיד ולהשליך בעתיד ולאמץ, שיאמצו אותו במקומות אחרים, ואני מקווה שמשרד החינוך, לא רק מתח, יאמצו אותו. אני רואה גם בשפה של מריאם שיש התניות. אם אנחנו נדבר על שוויון, אז אין התניות. יש פתיחות, צריך לפתוח את הכל, לא על מנת לבכות, אלא על מנת לפתור, כדי שהפיוס ההיסטורי הזה יתממש, וכאשר זה יתממש, זה יתממש בהסכמת שני הצדדים, בלי התניות טרמינולוגיות, ואז אנחנו נגיע למטרה שלנו. תודה רבה לכם, ושוב אני מצטערת. תודה רבה לך, ערבייה. אני רוצה לגלות לך סוד, יש יותר מקרן אחת כאן, לא רק מיקי, אז את צריכה לפנות לכולם. המסר חשוב מאוד, ואת העלית נקודות חשובות מאוד. יש הרבה שאלות על הנקודות הללו, את כפעילה פוליטית, אבל אנחנו יכולים לפתוח את הדיון לשאלות ולהתייחס לנקודות האלו. אבל קודם לכן, יעל ברדה, אני מנסה לשאול את השאלה בערבית, ואם לא תביני, אז אני אשאל בעברית. כפעילה וכמייסדת באחת מהעמותות השותפות, כאקדמית גם, בשנים האחרונות, מה לדעתך האפשרויות של התרומה של המודל הזה לשיח האקדמי, ותרומת השיח האקדמי למודל הזה ובשטח בנושא השותפות? הדו-שיח בין המודל לבין האקדמיה, אם את יכולה להתרחב בנקודה הזאת. קודם כל אני רוצה להתנצל שהערבית שלי לא מספיק טובה בשביל לנהל שיחה ברמה הזאת. אולי יום אחד היא תהיה.
אבל בינתיים לא. אני אענה על העניין האקדמי, אבל תוך כדי גם דברים אחרים, כי אני כן, נראה לי חשוב קצת להגיב למה שאנשים אמרו כאן, וגם לחזור חזרה לתוך לתושבות, ואיך המודל הזה בעצם משפיע עליהם, ויכול להתרחב לקהילות אחרות. אז הדבר הראשון הוא שבעיניי מאוד מאוד חשוב לא להיכנס לממסד עם המודל הזה. אפשר לעבוד עם הממסד, אפשר לייעץ לממסד, אפשר לספר לו איזה ניסיון יש, אבל אין לי ספק שבפירוש עבודה פנים-ממסדית כמו שהיא היום, היא מעקרת במידה רבה את הפרקטיקות הפוליטיות המאוד מאוד חשובות של העבודה הקהילתית שלנו, ואני חושבת ש... ואני תכף אסביר את עצמי קצת יותר טוב. עכשיו, אני ממש חושבת שאני מאוד אוהבת הסעיף פרקטיקה, אבל זה גם מאפיין אותי בדרך כלל, ויש פה משפט אחד שנורא מלחיץ אותי. כתוב כאן, המפגש עם הפעילים מספק מודל חיקוי ומקור להשראה עבור המשתתפים. לא יודעת מה איתכם, אבל עבורי המפגש עם תושבות, לא משנה אם זה בקטמונים או באמת בתמרה, מאוחר יותר, זה היה מקור ההשראה שלי. זאת אומרת, שם הבנתי את הכוח הפוליטי שלי לעבוד. שם הבנתי שהן צריכות לקבל פרס ישראל לגידול ילדים, ואני בתור סטודנטית, יש לי את כל הזמן שבעולם לשבת ולהגיד רגע רגע מה קורה פה. עכשיו, אז מאוד חשוב שאנחנו באות מתוך מקום שמכיר בתוך הפרקטיקות הדמוקרטיות, המאבקים ופרקטיקות ההתנגדות שהקהילות האלה פיתחו לאורך שנים. עכשיו זה מביא אותי לעוד נקודה, שכתוב כאן עבודה עם צעירים. עכשיו, כולם רוצים לעבוד עם צעירים, זה העתיד, זה הזה, זה שם באמת אפשר לעשות שינוי. צריך מאוד לא לשכוח שבסיפור של הסכסוך, המקום של המבוגרים הוא מאוד מאוד חשוב. גם בציבור הפלסטיני בטוח של הידע על הממשל הצבאי ושנות השלטון תחת המשטר הזה הם קריטיות, וההישרדות תחת המשטר הזה שגמרי מטוטט מתחת לשטיח, אף אחד בכלל לא יודע שזה קיים, ולהרבה אנשים גם קשה להתמודד בעצם עם הפרקטיקות הישרדות האלה. גם אני חושבת שלצל היהודים זה דבר נורא חשוב, כי הרי הדור שיש היום הוא דור שנולד לתוך ההפרדה, הוא נולד לתוך אוסלו, לתוך החומות, לתוך זה שבעצם אני לא רואה ערבים, אלא אם כן אני גרה בעיר מעורבת, או אם אני נוסעת ליפו ביום שישי לאכול חומוס, או דברים מהסוג הזה, וגם כן זה מאוד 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 מוגבל, ודווקא יש דור, ודווקא בקהילות מוחלשות יותר, שזוכר עולם אחר, ולא משנה אם זה סדרות עזה, ולא משנה אם זה בתוך ירושלים, אם זה קטמונים, ובצפפה שכאילו... וזה בפירוש סיפורים שאנשים, ולא צריכים להיות כאלה מבוגרים, יכולים להיות גם בני 45, אבל אני באופן כללי, כל הדבר הזה של בוא נתמקד בצעירים, כי הם העתיד שלנו, זה נראה לי מאוד לא נכון, וגם זה לא נכון, כי אנחנו יודעים שהעבר הוא קריטי כאן, ושאנחנו חייבים את נקודת האפס, ולהפך, העבודה שלנו צריכה להיות שנקודת האפס תפסיק להיות 67, ותתחיל להיות 48, בשביל שאפשר יהיה להתחיל לדבר. עכשיו, בתוך כל הדבר הזה, אני רוצה להגיד משהו למרים, ואני מאוד מבינה את הפחד מהמילה קולוניאליזם, ואני מאוד מבינה את הרצון הזה להשמיע דברים שהם אפשריים עבור הציבור היהודי. אני דווקא גיליתי שבקהילות המוחלשות, את לא מדברת על החבר'ה מרעננה ורמת השרון, זה לא החבר'ה של רחביה, אין להם בעיה לשמוע את המילה קולוניאליזם. תכלס, גם הרבה פעמים יש התמודדות, חד ממש, חד משמעית עם הסיפור הזה, והרבה פעמים הבנה שאומרת, רגע, אבל נלחמנו, ניצחנו, היינו חייבים להילחם על שלנו, זה המצב, ואין אופציה אחרת. זאת אומרת, מה שנקרא, הערבים מבינים רק כוח. ומתוך הנקודה של לדבר משם, אז את יכולה כן להתחיל לדבר על היום-יום ועל פרקטיקות של יום-יום, ולא צריך לפחד בכלל לדבר על המציאות ואיך שהיא נתפסת מבחינת הציבור הפלסטיני. אז אני מאוד מסכימה, לא רק ממקום מוסרי, זאת אומרת, אני חושבת שגם ממקום מוסרי, שמדברים על שוויון, צריך לדבר את האמת. ואנשים גם הקהילות האלה, הם שקרים להם המון שנים. כאילו זה חלק מהעבודה של הממסד, כל הזמן משקרים להם, משקרים להם שהפלסטינים לקחו להם את העבודה, משקרים להם שמייצרים את הגבולות בשביל הביטחון, כל הזמן יש שקר, שקר בתוך שקר, בתוך שקר, שמשפיע על החיים שלהם ומדרדר את מצבם בצורה קיצונית.
ופתאום שבאים ומדברים ואומרים, אוקיי, זאת התפיסה שלי, זה לא רק עניין של לקבל נרטיבים, זה לא רק עניין של אמפתיה, זה עניין של לפתוח את העיניים ולגלות, רגע, המדידה הזאת שאני אמנתי בה, הממשלות האלה שאנחנו אמנו בהן, שיקרו לנו, פגעו בנו. וזה גילוי שיש בו המון המון כאב, אבל יש בו המון המון, המון עוצמה. ולפעמים, כאילו, עכשיו, זה שונה מקהילה לקהילה, זאת אומרת, אם את קווקזית או אם זה קהילות מזרחיות, אז ברור שיש סיפורים שונים בתוך העניין הזה, ויש גם המון פרופגנדה שעובדת בתוך זה. זאת אומרת, זה לא שזה פשוט, במיוחד במקומות שבהם שס מאוד חזקה, אז קשה מאוד, כאילו, קשה מאוד לפתוח את השיחה הזאת בלי לחטוף את הקשיים האלה של רגע, אבל זה מוסלמים ואנחנו לא יכולים לדבר איתם כי הם אנשים קיצוניים. זאת אומרת, יש גם את העבודה של ה-20 שנה האחרונות שגם הפכה ציבור שהיה הרבה יותר פתוח להרבה יותר קיצוני מהבחינה הזאת. אני ההיכרות שלי העמוקה עם ירושלים ולכן הדוגמאות שלי בראש הם משם. אז אני חושבת שבאמת לא צריך לפחד מהעניין הזה. ולזכור שאנחנו לא מדברים עם קהילות שהן קשורות לשמאל הציוני. זה לא השמאל הציוני, זה לא הקהל. ובאמת אני חושבת שאם השמאל הציוני הכי קשה לדבר על קולוניאליזם, והכי קשה לדבר על 48, והכי קשה לדבר על מה שצריך לעשות, וגם הכי קשה לדבר על שותפות והדדיות שהם אמיתיים. לא. בסדר, העניין הוא שכאילו, שהרבה פעמים זאת, לאנשים יש בראש איזה כאילו ציבור של מי שהם רואים ושומעים בגלץ וערוץ 2. זה לא הקהל, זאת אומרת, מבחינתי לפחות, זה ממש לא זה, וגם התגלית הזאת, זה לא סותם את האוזניים לאף תושבת, גם שמתחילים לדבר על ג'נטריפיקציה, ועל פינוי בינוי, ועל הפקעת קרקעות, ומתחילים לראות שיש קשר בין הדברים, בין השיטות שהיו שיטות שעשו נגד הערבים בשלב מסוים, ואחרי זה עושים נגד קהילות יהודיות בשלב אחר. אז רואים, זה אותו רצף. זה רצף של כלים שמשתמשים בהם כנגד קהילות מוחלשות. אנשים יכולים להתחבר הכי בקלות בעולם על הנושא של הריסות בתים ופינוי בינוי תוך דקה. זאת אומרת, הם לא צריך ללכת מאוד רחוק לסיפור הזה. אז זה מביא אותי חזרה לתוך העניין הזה של הפרקטיקה. אני עדיין, עוד לא הגעתי לנקודה האקדמית. אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו חושבים שידע הוא כוח. זו תפיסה נורא מערבית. ידע הוא כוח. ברגע שאני יודעת, אז אני יכולה לעשות יותר, אני יכולה לדעת יותר. ובמידה רבה אני חושבת שזה נכון, אבל צריך לזכור שגם כוח הוא כוח. זאת אומרת, לחוות כוח, לחוות עוצמה, לחוות שיש לי זכות מול הממסד ואני יכולה לממש אותה, לחוות שאני לא לבד בבעיה שלי, לחוות כעס, זעם. זה לא הגורל, זה לא המזג אוויר, זה מדיניות, זה מכוון נגדי, ואני רוצה לעשות עם זה משהו. והדבר הזה הוא לא תמיד, הוא פונקציה כאילו אולי של ידע בסיסי, אבל הוא פונקציה של לראות מי, את השותפות שלי עם אחרות. עכשיו, אני חושבת שזה מאוד פנים קהילתי בהתחלה. זאת אומרת, זה מאוד, אני מאוד צריכה לראות אנשים שהם בדיוק כמוני. זאת אומרת, לא איזה מישהי שהיא כבר סטודנטית וכבר פעילה בארגונים פמיניסטיים. לפעמים זה לראות את מישהי שלידי שפתאום קולטת ששלחו את הבן שלה לאיזה חינוך מיוחד והיא רוצה להילחם על זה. זאת אומרת, הדבר הזה של מה זה כוח וגם העניין הזה של מה דורש היום יום. זאת אומרת, באמת, אני לא צוחקת שאני אומרת העניין הזה של הפרס ישראל. גם להעריך אחת השנייה על היכולות להתמודד ולתת לזה כבוד ומקום, זה כאילו כל כך קריטי, ולכן זה לא עניין של שינוי פרט. זאת אומרת, מדברים הרבה על שינוי פרט, ואחרי זה יש את המשפחה ואחרי זה יש את הקהילה. בלי הקהילה אין כלום. זאת אומרת, אני חייבת לראות מה שקורה סביבי, ושתהיה לי אופציה, כי אנחנו יודעים שלפעמים רק לגייס נשים שיגיעו לאיזה משהו, זה עניין, כי הן צריכות כאילו להצדיק למה הן הולכות לאיזה פגישה פוליטית, ממתי נשים הולכות לפגישות פוליטיות. עכשיו זה נורא, זה מעניין נורא. בקטמונים, נשים תמיד הלכו לפגישות על חינוך ועל קייטנות, אבל ברגע שדובר על הדיור הציבורי, כולם היו גברים. איפה הנשים? לא, לא, זה עניין תשתיתי. כאילו, כשמדברים על דיור, אז זה קצת כמו מלחמה, אז כאילו, אז הגברים מגיעים, ובכלל להגיע למצב שבו הם רואות את עצמן כחלק, זה,
זה עניין די גדול. אז אני חושבת שצריך לזכור שידע הוא כוח, אבל גם כוח הוא כוח. ולכן החשיבות הגדולה של מאבקים ולחולל את המאבקים עצמם. זאת אומרת, הדרך הכי טובה שאני לומדת על הכוח שלי ועל הפוליטיקה שלי, היא להיאבק על הזכויות שלי. אין דרך אחרת. כאילו, אני יכולה לדבר על האחר, אני יכולה לשמוע, למשל, אולי על הצלחות של מאבקים אחרים, אבל עד שאני לא חווה את הדבר הזה של לדפוק על דלת של ראש עיר, ולהגיד, אני עומדת פה ולא זזה עד שאתה לא מקשיב לי, לא יקרה כלום. לא יקרה כלום. ואני חלוקה איתך בעניין של המפלגות, אבל זה ברור שזה קשור כאילו לאפשרויות שלנו מבחינה פוליטית, ולכן כאילו זה לא כזה קריטי. עכשיו, באקדמי. חזרה לאקדמי. אז הנה, אני ביליתי כמה שנים עכשיו, כתבתי דוקטורט, והיה ממש כיף. כאילו, היה לי זמן לחשוב על דברים, ולחקור גם היסטורית כל מיני מאבקים, גם בהודו ובקפריסין, וסכסוכים, ותוכניות חלוקה וכאלה. אז מה שאני אומרת, אני אומרת אותו באהבה גדולה, ומתוך זה שאני יודעת כמה עבדתם על הדבר הזה, זה מאוד ניכר. זאת אומרת, ניכר שיש שעות של דיון בכל משפט, ואני מאוד מעריכה את זה. שוויון לפעמים ודמוקרטיה, כמו שאתם כותבים את זה, הם מין קונסטרוקציה מערבית אוניברסלית של אנשים שלמדו לדבר ומקבלים את הכסף שלהם מקרנות באירופה ובארצות הברית, והם לומדים לעשות capacity building ולדבר על כאילו צדק, על צדק וזכויות אדם ממקום שהוא מאוד מאוד לא מקומי. עכשיו, מה מדהים? אמרתי לי, תמר, ברגע שהנה ואיתמר הציגו את המודל, זה היה הרבה יותר טוב. כי זה הרבה יותר טוב מהכתוב. למה? כי הדוגמאות והאופן שבו מדברים, מביאים את המקומי לתוך המילים. אבל שקוראים את המילים, זה יכל גם להיות בסרילנקה. זה יכל להיות בכל מקום. עכשיו תגידו, מה, סכסוכים הם סכסוכים, זה יכול להיות בכל מקום. אבל מאוד חשוב שאנחנו לא נעשה עבודה שהיא באה, ומטילה על אנשים קטגוריות שמגיעות מבחוץ. שוויון הוא לא רק ייצוג, ואתם אמרתם, לא רק ייצוג סימבולי, אבל זה שיש לי שתי מנהלות, לא פותר לי בעיה. וגם אם בשירות הציבורי, במקום 5% ערבים, אז היה לנו 8% ערבים, זה גם לא פותר את הבעיה. בגלל שאנחנו צריך להבין את האסימטריה שיש בסיפור, וצריך כל הזמן להבין את האסימטריה הזאת, ומה לעשות שיש פעילות פלסטיניות שפועלות, המחיר שהן משלמות הוא הרבה יותר כבד. הוא כבד לעומת הקהילה הפלסטינית בשטחים, הוא כבד לעומת הקהילה הגולה בכל העולם, הוא כבד לעומת העולם הערבי, יש את החרם, כל פגישה שפעילה פלסטינית עושה עם פעילה יהודיה, היא צריכה לשאול את עצמה, האם זה מצדיק את ההפרה של החרם? עכשיו, לא משנה מה היא חושבת על העניין הזה, בסופו של... המחיר הוא כבד, הוא הרבה יותר כבד, ואנחנו בכלל לא התחלנו לדבר על ההבדלים בצרכים שיש בין הקהילה הפלסטינית לקהילות היהודיות בגלל המצב של כיבוש. זאת אומרת, חייבים... וזה חייב להיות בתוך זה. זה לא שאפשר להגיד אנחנו בפגישה עצמה נביא למצב של שוויון, בכנס עצמו, בארגון עצמו. זה לא עובד. וצריך כאילו להבין את זה מראש, שלא מדובר במצב שוויוני, ושעד שאין שינוי משטר, לא הפלת הממשלה, שינוי משטר, עד שאין שינוי משטר, לא יהיה את הדבר הזה. עכשיו, ברור שאף אחד לא צריך לכתוב את זה בניירות שלו, כי אחרת אף אחד לא יקבל כסף משום מקום, אסור לו להגיד את הדברים האלה, אבל בינינו, that's the story, וברגע שאנחנו כנים בסיפור הזה, אנחנו מפסיקים לספר את הסיפור הזה של ה-capacity building ושל הזה ושל המנהיגות. מנהיגות יש. מה שאין זה אופציות, מה שאין זה opportunities, מה שאין זה באמת מקום פוליטי לאנשים כאילו להשתתף ולקדם את הזכויות של עצמם. ועם זאת, זה לא אומר שהדבר הזה הוא לא חיוני.
זאת אומרת, גם זה לא אומר שהדבר הזה לא צריך להיות מוצג באקדמיה, ולהגיד, הנה מה שאנחנו יודעים מהפרקטיקה, בואו תראו איפה אתם מיישמים את זה. ואני מסכימה שצריך לעשות לובינג אל מול הממסד, in the interim, עד שיש את השינוי המשטרי. אבל זה ברור שזה מה שחייב לקרות. כאילו, זה לא איזה משהו ביניים. ושאנחנו אומרים שוויון, אז צריך to bracket it, ולהסביר, זה שוויון אסימטרי תחת the conditions כך וכך. והשותפות היא שותפות אסימטרי תחת the conditions כך וכך until liberation. זאת אומרת, אין מצב אחר. וכמובן, לא צריך לכתוב את זה וגם לא צריך להקליט את זה, אבל, אבל זה הסיפור. אז זהו. אני גם מודעת לעמדה הפריבילגית שלי בתור אקדמית להגיד את מה שכרגע אמרתי. אז תודה לכם. תודה רבה לך יעל ולכולם על הדברים החשובים שאמרתם. נידאל עות'מאן מהקואליציה למאבק בגזענות, ככה זה, הוא רוצה להשתתף. אנחנו ניתן לו 2 דקות ולאחר מכן נשמע שאלות. אני מציעה שנאסוף את השאלות כאן אחרי שנידאל יסיים. יישר כוח לכולם, לכל הדוברים והדוברות. יעל ברדה, לפני 10 שנים היינו ביחד במאבק נגד המצרף, לביטול המצרף כערבים וכמזרחיים, בזמנו כפעילים גם נגד הצהרת הפסיכומטרי כאופציה היחידה לכניסה לאוניברסיטאות. המאבק הזה, היום אני רואה את יעל מדברת גם כאקדמית וגם היא מתייחסת לפרקטיקה במאבק ובשותפות ובעשייה האמורה לחולל את השינוי. אני מסתכל פה במודל שהוצג כאן והדברים הכתובים, אני רואה שיש הדרה מסוימת. אנחנו בקואליציה שלנו נגד הגזענות, אנחנו שותפים בו, ויש עוד ארגונים שותפים בו. זה יצירת שינוי אמיתי על ידי יצירת שותפויות בנושאים משותפים. ההוויה הארוכה שדרכה אנחנו רוצים להגביר את המודעות, ובתחנה הראשונה ווליד דיבר על אוקטובר 2000, על מאורעות אוקטובר 2000, רוב אלה שעבדנו איתם על שותפות ערבית יהודית התחילו לקלל אותנו, אפשר להגיד. אם לא נצליח ליצור עשייה משותפת, עבודה משותפת על נושאים משותפים, אי אפשר לבנות שותפות בת קיימה. אם אנחנו רוצים לעבוד על הגברת מודעות, אולי זה בתחנה הראשונה, כל אחד חוזר הביתה. ולכן המודל שהצגתם ואתם מציגים כאן, בנוסף לדברים שנאמרו כאן לגבי המודל, אני קורא למהפך תגיר ולרעות צדקה. אני מכיר את העשייה שלכם בתמרה וביישובים אחרים, היהודים, ערבים, עד כמה אתם בונים עבודה משותפת על נושאים משותפים? אם כל אחד עושה במקום שלו, ביישוב שלו, על הנושאים המעסיקים אותו, אנחנו לא נצליח לעשות שינוי בנושאים משותפים כמו דיור ושותפות בין קבוצות שונות שיובילו עשייה משותפת ברמה ארצית, בערים המעורבות ובמקומות אחרים. זה מה שרציתי להגיד.
שהפגישות הערביות יהודיות חשובות. הערביות ערביות גם חשובות, יהודיות יהודיות גם חשובות. אני בקואליציה נגד גזענות עובד עם קבוצות יהודיות, דוברי רוסית ואשכנזים, מזרחיים, בינם לבין עצמם יש בעייתיות מסוימת. עבודה עם ארגוני זכויות אדם גם יש להם בעיות בעבודה שלהם, ואני רוצה לסייע להם להיפגש. אבל שהם ייפגשו בנושאים משותפים ויעבדו ביחד ויעבדו איתנו ביחד על נושאים משותפים, לא רק להגביר מודעות לגבי עשייה משותפת. זה מה שרציתי להדגיש. תודה, תודה. זו הייתה הערה יותר מאשר שאלה. אנחנו, אין לנו הרבה זמן ולכן אנחנו רוצים ככה לאסוף את השאלות. אולי אין שאלות. אני לא רואה אף אחד שרוצה לשאול. הנה, טוב. אחר מכן חסן ולאחר מכן אני באמת אנסה להתנסח בצורה של שאלה, רק משפט אחד אני בכל זאת חייב להגיד. אני מברך מאוד מאוד על הניסיון הזה לחבר בין מחקר לעשייה, אני גם בעצמי עסוק בזה מאוד. שאלה למרים, וזאת לא שאלה רטורית, שלא תביני לא נכון, באמת שאלה אמיתית, איך מנהל בית ספר אמור להתמודד עם התביעה במסגרת ישראל עולה כיתה, לעשות מחויבות אישית לקראת שירות צבאי משמעותי. אני באמת שואל את זה ברצינות, כי אני חושב שהבקשה שלך, הדרישה שלך להיכנס לתוך הממסד, היא קצת בעייתית. ושאלה לרבי ווליד, אני מאוד אהבתי את מה ששניכם אמרתם, אבל אני חושב שאולי, אולי גם הקריסה הנוראה של מה שקרה ב-2000, אולי גם היו לזה תוצאות חיוביות. זאת אומרת, בואו נקרא לזה ככה, לנקות את השולחן מכל הדמי, דוקי, ולבנות משהו אמיתי. רוצה לשאול את יעל, רח אסאלק, איש קצדק אני, מה הכוונה בלובי או שדולה בפני הממסד? איזה לובי, איזה שדולה אנחנו צריכים לפתח ועל איזה נושאים? כדי שיתרגמו. השאלה שלי למרים בעיקר היא דאגה להגיד שאנחנו צריכים לעבוד מול הממסד. אני מבינה שהכוונה היא לממסד של המדינה. אני עובדת בעמותה שנקראת יד ביד. אני רוצה לשאול אותך, כמי שעבד עם משרד החינוך והיום במתח, עד כמה את רואה שהמודל הזה יצליח או לא, ולמה יש קושי כזה שבלגייס תלמידים יהודים לבתי ספר דו-לשוניים? יש עוד שאלות או שנעבור לתשובות? לאור אומרת שמספיק, אין לנו זמן, אז נתחיל בתשובות. כן, לגבי השאלה של אני של המחויבות אישית למען שירות צבאי משמעותי, אני חושבת שאני לא רוצה לסנגר על שום דבר שהממסד עושה בתחום הזה. אני חושבת שיש בעיה ענקית של כניסה של קצינים לתוך בית הספר, שזה לא מקובל עליי באופן אישי. אני יכולה להגיד ויש כל מיני ארגונים שעובדים על ההיבט הזה, אבל זה חשוב שיתגייסו לצבא אנשים מוסריים, כי גם אם הצבא הוא לא מוסרי או כן מוסרי, ויש המון שיחות על זה, בסופו של דבר מישהו שלא יתעלל במחסום, הוא יעשה שירות טוב לאנושות באופן כללי, אבל אני לזה באמת לא יכולה להגיד הרבה.
מה? אם הוא החליט שהוא מתגייס, אם חובתו האזרחית היא להתגייס, אז הוא יעשה... בתוך חייל מה? בתוך מרחב מסוים, כן, ואני יכולה לתת דוגמאות לזה, אבל אני לא אעשה את זה כי זה... אני חושבת שכן, אני חושבת שכל אדם בכל מקום שבו הוא נמצא, הוא יכול לעשות השפעה, ולפעמים גם להשפיע על אחרים. לגבי יד ביד, אני אוהבת מאוד את הארגון, את יד ביד, אני מכירה טוב את אינס דיב, ואנחנו עובדות ביחד על כל מיני דברים. אני יכולה להגיד ש... הקושי בלגייס תלמידים יהודים לבית ספר של יד ביד הם חלק ממבנה של מערכת חינוך נפרדת שהיא לא פועל יוצא מכפייה היום, בראשית הדרך כן, ב-48 בוודאי שהממסד בנה מערכת חינוך נפרדת לאינטרסים של כל מיני אנשים שרצו בכך בהפחדה בין ערבים, יהודים דתיים וממלכתיים. אבל היום אני חושבת שמערכת החינוך היא נפרדת בגלל שההורים עושים בחירה זהותית שכזו. ויכול להיות שזה גם זה יעורך פה סוג של אנטגוניזם, אבל אם שואלים הורים בישראל, רוב ההורים, מסיבות כאלה ואחרות, אבל בעיקר מסיבות זהותיות, מעדיפים שהילדים שלהם ילמדו במערכת חינוך שמשקפת ומעבירה הלאה את הערכים של עצמם, ויהיו אלה דתיים יהודים. אז רגע, עכשיו לגבי העניין הזה, אני מודעת מאוד להשלכות המאוד שליליות להפחדה למסגרות, לזרמים, אבל בתוך, אבל אני חושבת שההבדל בין אנשים כמוני לבין אישה כמו יעל, זה שיעל חושבת מהפכה, ואני חושבת שינוי אינקרמנטלי מבפנים. ואני חושבת שהעולם יפה מזה שיש אנשים שונים בו, וכמו שאני מאוד מכבדת את המהפכנות של ערבייה, של ערבייה או של יעל, אני סבורה ש... שלפחות אני, איך שאני עובדת מבפנים, אני מצליחה כן לשנות חלק מהדברים. ולמשל, אני אתן לכם דוגמה פה, אפרופו העניין הזה של, אוקיי, יש מבנית מערכת חינוך נפרדת, אבל אני פועלת באופן אקטיבי מול משרד החינוך, ואני גם מתחילה כאילו לכתוב כמה הישגים בעניין הזה, כדי לעודד את תהליך של לימוד, לימוד משותף חוצה זרמים, שזה משהו שאולי מכירים או לא מכירים, עוד מעט יהיה פה מישהו על הבמה שבא מצפון אירלנד, שם בצפון אירלנד הם הצליחו בתוך מערכת חינוך נפרדת לחלוטין של קתולים ופרוטסטנטים למסד אחרי 8 שנים מול משרד החינוך של ה-UK, של ה-United King, של אנגליה, למסד את העניין הזה של להביא תלמידים פרוטסטנטים וקתולים ללמוד יחד כל מיני נושאים. ואת זה אנחנו עושים ביחד עם משרד החינוך בעיר רמלה, בעירם לששם, בתוך מציאות מאוד מוחכבת והרבה מאוד יחסי כוח, יש צמדים של בית הספר לא מעטים שמלמדים יחד ערבית ועברית בכיתות ה'-ו', גם אנגלית וגם דברים נוספים, וזה סוג של שינוי קטן ואינקרמנטלי מתוך הממסד, שבסופו של דבר ההשפעה שלו היא בוודאי פחות טובה מ-100% של חינוך אינטגרטיבי ביד ביד מבחינת שותפות, אבל הוא יותר טוב מהמצב הנוכחי של כלום, אוקיי? של שום דבר, כשיש רק בקושי 3% מתלמידים שבתום 12 שנות לימוד יוכלו להגיד שהם פגשו מפגש משמעותי מישהו מהקבוצה השנייה. לשאלה שלך אורי, אני לא הייתי צריך את האינתיפאדה השנייה כדי להבין את כפול השותפות הרצויה מבחינת הארגונים, או מי שתמך ואמץ את ה... והיה פעיל בתחום של יחסי ילדים ערבים, בכל החינוך שקדם לזה. כי, ואני רק לא אומר את זה רק כפלסטיני, גם יהודים שעבדו בארגונים האלה בשנות ה-80, ברגע שמבינו שאנחנו רוצים שותפות בקבלת החלטות על איך משקיעים את המשאבים,
ואיך מנהלים את המפגשים, ואיך משנים את כל התפיסה, וגם הפרקטיקה, נבעטנו החוצה. זאת אומרת, זה קרה לפני 2000, עוד ב-87, 86, התחלנו להבין, והגענו לבגרות של להבין שהמפגשים האלה שמביאים לתסכול ולתחושת חוזרת, לחוויה חוזרת של נחיתות הפלסטיני מול היהודי, ושהמטרה היא קצת שינוי בדימוי של היהודי עצמו וכלפי הערבי, אז לא היה. אבל מה שכן ניסינו, למשל, אחרי 2000, ניסיתי עם עוד קבוצה של חברים יהודים וערבים, פלסטינים, פה בצפון, להקים קבוצה שתחקור את השיח ואת מגבלות השיח היהודי-ערבי בקבוצות השיח הרגילות. עבדנו 3 שנים, באופן וולונטרי לחלוטין, בניסיון לייצר שיח שוויוני, וזה היה בלתי אפשרי. לא הצלחנו, כי הפרקטיקות הן לא שוויוניות, אוקיי? לכן אני כן חושב שהפרקטיקות הן בהתנהגויות, בתוך מציאות שאתה יוצר משהו שהוא אחר ממה שקיים. אז יש מקום לבחון את הגבול, וזה תמיד מאבק קשה, והכי קשה, כמו שאמרו כאן, אמר יעל, הוא דווקא עם אלה שהם תופסים את עצמם כנאורים, כי הם תופסים את עצמם כמייצגים. זה גם יכול לקרות לנו עם, בעבודה, לא רק ביהודי ערבי, גם בקבוצות, למשל, פמיניסטיות, שלעבוד עם נשים מדוכאות, ולתת איזושהי מטריה וייצוג, לקחת הייצוג, זה ההפקעה הכי קשה של הזכות של המדוכא להיות קיים. כי להגיד, אני מייצג אותך. אוקיי? ומי שיודע לעשות את זה, זה אנשים שכן רכשו את המיומניות, את הכלים. לכן, לא לשכוח, אני מדבר על משברים, אפילו ברמות הכי עמוקות, כן? כי אתה מגלה בעצם מי איתך, מי נגדך. עכשיו, לא צריך חכות למשברים שיקרו, כדי שנבחנת, כן? רק אז נבין שהלכנו 20 שנה ב... שולל, או אנחנו יחד בשותפות לכאורה שגויה או מעוותת. אני חושב שכן אפשר לבחון את עצמנו בליצור סיטואציות בפרקטיקה, ואני, מה שכן, באותה תקופה עבדתי בתל חי, לימדתי בחוג לחינוך, והייתה לי קבוצה של סטודנטים שבאו מקריית שמונה, מיישובים נצרת עילית, מגדל העמק, אבל גם יישובים ערבים, ולימדתי קורס, האם אפשר לפתח שיח אזרחי משותף במקום השיח הלאומי הקיים בישראל. וכשעבדתי על בתוך התכנים היו הדיכוי של מזרחיים, דיכוי של ערבים, של נשים, סטודנטים מזרחיים, לא היה להם שום קושי להבין על מה מדבר. להבדיל כשעבדתי עם אוכלוסיות שבאו מליד אוניברסיטה או מבתי ספר בקיבוצים. לגמרי לא. החיבור הרגשי וגם היכולת להבין על מה מדובר ולהתחבר לזה מקומות של החיים שלהם, זה היה מאוד יעיל בעבודה, ולהבין שהמאבק על למה המפעל פרי הגליל ובאקו ניקח, למה צינורות המזרח התיכון, זה המפעל היחיד שקיים שם, אוקיי? ואיפה הוא ממקמים מפעלי טקסטיל, מקמו אותם, לא ביישובים ערביים ויישובים פריפריאליים באזור קרמאל, ולא בצפון תל אביב. רק לדבר על זה היה מספיק כדי שאנשים יבינו, ואיפה ההון, כן? ואם היא מרוויח, וכשהתחרות כביכול עולה, למה מעתיקים את המפעלים? זה מספיק היה להיכנס מהמקומות של החיים שלי, והמציאות היומיומית כדי להבין ולהתחיל ליצור את המודעות. לגבי לובי, בקצרה מאוד, אני חושבת ש... לכנסת אין כוח, ובביורוקרטיה יש מלא כוח. למנגנון יש מלא מלא כוח, וגם יש לו חורים של ידע שחבל על הזמן. זאת אומרת, אנשים נכנסים לתפקידים, אין להם מושג מה לעשות עם המצב, ואם באים עם טיוטות טובות, עם תוכניות טובות, עם פרקטיקות טובות, הם מסוגלים להקשיב. מה זה אומר? שצריך לאתר את המקומות שבהם יש חור, ואני יכולה לבוא ולהציע משהו ולהגיד, הנה, וואלה. קחו, עשינו בשבילכם את העבודה, כן תיתנו לנו להיות שותפים באימפלמנטציה, לא תיתנו לנו להיות שותפים באימפלמנטציה, לא אכפת לנו, אבל העיקר שיהיה איזשהו שינוי. עכשיו זה מתחבר לעניין הזה של המאבקים, כי חלק מהחינוך הפוליטי, אני ממש מאמינה בזה, שחלק מהחינוך הפוליטי והשינוי התודעתי עובר דרך מאבק. זאת אומרת, גם אם את נכשלת, עדיף שלא תיכשלי כל פעם, אבל גם אם נכשלת ועבדת מול הממסד, קיבלת הרבה כוח מהמפגש ומהצורך להתנסח
ומהצורך לדבר ולהבהיר מה את רוצה ואיך את רואה את הדברים, ואפשר לעשות שינויים לא פח, כאילו הם גם אינקרמנטליים, אבל בדרך אחרת, לפעמים הם מאוד גדולים. זאת אומרת, דווקא הדוגמה שנידל נתן של הפסיכומטרי, בסוף המאבק נכשל, אבל בדרך הייתה שם, כאילו הייתה שם הבנה שיש אופציה אחרת שהיא לא זה, וכן במשרד החינוך הבינו איך הפסיכומטרי מדיר תרבותית פריפריות, וכל מיני דברים קרו בדרך שהם משמעותיים, וכאילו אני מקווה שבכל זאת נצליח לבטל את הפסיכומטרי, נחליט לעשות את זה שוב וכאילו ונראה מה יהיה עם זה, אבל זאת הכוונה בלובי, לא בכניסה לתוך הממסד, אלא עבודה מול הממסד, בעיקר בלעשות להם את העבודה ולסתום להם חורים, וככה לרכוש השפעה. הצד השני הוא, אני מאוד מאמינה בכניסה של פקידות לביורוקרטיה. אני ממש חושבת שהרבה מאוד אקטיביסטים נמנעים מלהיכנס לממסד ומסיבות מאוד מובנות. אבל אני חושבת שזה אופציה של להיכנס לשירות המדינה, זה דבר גדול. הנה לכם דוגמה מוחשית לצרכים, לא, למקומות השונים שלנו. זאת אומרת, יעל דיברה על לובינג ממקום אחר ממה שאני פשוט מתכוונת אליו. והמקום שאני מתכוונת אליו, הלובינג, כלפי כל החקיקות שבעצם משנת 2000 עד היום, הם פשוט טרח, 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 כמו יריות נגדנו, כמיעוט לאומי פלסטיני, ובעצם אין מי שיעצור אותם. ובעצם יש וקום בכנסת מבחינת כל ארגוני החברה האזרחית, שאין מצב שמישהו פשוט יכול לסנגר, יכול לעודד, יכול לדחוף את חברי הכנסת, שפשוט לפחות אפילו שיהיו נוכחים בישיבות האלה, שמאשרים את החוקים האלה. ואלה חוקים דרקונים. ובעצם, זאת אומרת, אתה יודע מה? هسه بدي ارجع للعربي اخشاب انا خذلت العربي مرات بقعد بالساحه לפעמים אני יושבת ככה בכיכר ורואה ילדים שמשחקים. אנחנו בזמננו היינו משחקים בשכונה, היום אין שכונה, היום יש חצר קטן כזה. החצרות שלנו היום שונים מהחצרות של הילדים שלנו. החצרות שלנו היו רחבים בחיק הטבע בשכונה, היום זה מוגבל מאוד. אפילו המקומות המוגבלים היום, אני מסתכלת ככה ואומרת לעצמי, האם ימשיכו לחיות כאן, או שמה הם יהפכו לפליטים בעתיד. זה תמיד מדאיג אותי ומעסיק אותי, ולכן כשאני מדברת על לובינג, כשאני מדברת על לובינג, אנחנו לא שומעים את הדובר. אני מסכימה איתך, ולכן אני אומרת שלכל המממנים הנמצאים כאן, תתחילו הצעד או השלב הרביעי במודלים הללו, ויש הרבה מודלים אגב, תתחילו לתמוך, לממן אותם. לא מספיק שאתם תתמכו ותממנו שלושה שלבים, תתמכו גם בצעד בשלב הרביעי. זה היה קיים בשנות ה-80 ובשנות ה-90 בנושאים מסוימים, בנושאים שזוכים בקונסנזוס ישראלי לכל האזרחיות, נגיד דיני אישות ואלימות. זה היה בקונסנזוס, זה לא קשור לנושאים לאומיים. אבל היום אני נכנסת למאבק הישרדות עם הזהות המורכבת. לדעתי זה מאוים היום, אני מאוימת בבית שלי לטרנספר אותי, ולפי המחקרים והפרשנים, מי שקרא את מוסף הארץ, מי שקרא, הם אומרים שמה, טוב, אפילו מבחינה משפטית, הם יבואו לסקר, והסקר הזה, סקר דעת הקהל ברוב יהודי יסכים לטרנספר אותנו, זה מהלך משפטי, חוקתי רגיל. אני מעלה כאן דוגמה פשוטה, לאן, אפילו אם אנחנו מדברים על אותו מושג, אני מסתכל על זה כמקומי
והיא תסתכל עליו, יעל תסתכל עליו מאיפה שהיא נמצאת, כפקיד זוטר במשרד ממשלתי. אם אני אבוא לפקידים האלה ונותנת להם תוכניות ואני מבקשת מהם לעבוד על זה, זה מאתגר אותם, אבל יכול להיות שאני בעתיד, אני לא אהיה כאן, ולכן כל הנושא של השותפות יהיה. ייעלם מהעולם, וכל התוכניות ייעלמו, וכל המודלים ייעלמו, וזה קרוב. אני צופה ואני רואה איך הדברים הולכים בגדה המערבית, ומה קרה לנו בשנת 48, ומה שקרה ב-67 עד היום, ומה המצב היום, ואני מפחדת, אני חוששת. להגיד לכם שאני לא חוששת? לא, אני חוששת. תודה רבה לכם. אנחנו לוחצים בזמן, ולכן אני וליאור רוצים לסכם בחצי משפט. הרעיונות שהועלו כאן שונים, כיוונים שונים לפיתוח העבודה, לקידום העבודה, להיאבק בקיצוניות, אם זה ברמה חוקתית ואם זה בשטח. אנחנו צריכים להיות חלק מהממסד, לעבוד מחוץ לממסד, להיות דיפלומטים, להיות מהפכנים. ולכן אני חושבת לגבי מהפך תגריר, אני רוצה להבהיר שאנשים בחרו בשם הזה. בהזדמנות זו האנשים נמצאות כאן, אולי הם ישקלו מחדש את השם הזה. נכון שזה לא מדויק מבחינת התרגום. אני מודה לכם על ההקשבה ועל הנוכחות שלכם. אנחנו נקצר את הפסקת ארוחת הצהריים. אל תאכלו. או תאכלו מהר ותחזרו בפחות מחצי שעה. וליאור רוצה להגיד כמה מילים. אנחנו נחזור לכאן בשעה 2. לכל המאוחר, בשעה 2. אל תאכלו. תודה רבה לכם. תודה, תודה יעל. תודה לערבי, לווליד, למריאם. תודה לכולם.